אני יודע שאתם יודעים שאני יודע שהיום יום העצמאות! שזה בעצם יום הולדת למדינה שלנו, אבל לא קוראים לזה יום הולדת. לא משנה. בקיצור, היום, ה' באייר, לפני 70 שנה בדיוק, עמד עומר אדם על 10 במות במקביל ועשה מיליון דולר בדקה. ובקיצור, כבשנו את השטח בעוצמה ובתורזה רבה מהמנדט הבריטי. כן, לפני בדיוק 70 שנה הכריז דוד בן גוריון על הקמת מדינת ישראל. אנו מכריזים בסוף. ושטח מדברי ומוקף מלא ואויבים. אבל זה לא נורא, בגלל שלמוח הישראלי לא באמת אכפת איפה הוא נמצא. בכל מקום אשר נהיה נמשיך להמציא מלא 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 פטנטים. 72.9 שניות על המצאות ישראליות. שוט שוט שוט! במבה, 1964, חטיף בטעם בוטנים שעשוי מתירס בכלל. הומצא במקור לתינוקות כי הוא נימוך בפי וקלות כל כך. אבל כל ישראלי אמיתי יודע שצריך לקלקל את הבמבה לפני השימוש. מזלת, 1977, מטוס העיר ללא טייס, או בקיצור, מטוס על שלט עם שם של ברכת יום הולדת. טאקי, 1983, משחק קלפים לרמאים ושקרנים, כי אף אחד לא באמת טורח לקרוא את החוקים של הקלף החדש. זה מלך, הוא הופך אותך לפרינקפס אמיתי. פרינקפס אמיתי? הוא לוט הרענני. עגבניות שרי, 1990, החלאה בין זן עגבניות גדול וטעים לבין זן קטן ומגיל, שביחד יוצרים מלא קצב בישראל. דיסקונקי, 1999, מכשיר זהיר לאחסון נתונים בצורת מחזיק מפתחות קטן וחמדמוד. הדיסקונקי הראשון מוצג עם קיבולת של 8 מגבייט. כן, לא ג'יגבייט, 8 מגבייט, שזה בעצם 3 תמונות או 2 שירים או שנייה מהסרטון הזה. ICQ, 1996, תוכנת מסרים מיידיים. בעצם כל תוכנת הודעות כיום, כמו וואטסאפ למשל, משתמשת בפטנט הישראלי. או בקיצור, we nailed it! Wait, what? Waze, 2008, אפליקציית ניווט חופשית לטלפונים חכמים שצועקת עליך לפנות ימינה באולצמן כשאתה בכלל ישן אצל סבתא ביום כיפור. לא, יש מיליארד פטנטים ישראלים, נו! תישארו יפים, פרינקפסים! נו, נלחוץ!